נדב, הבן שלי, סבל מפריצת דיסק כמה שנים, וכשהילד שלך סובל, את סובלת מזה אולי אפילו יותר ממנו. ומשך כל השנים האלה, היום הוא בן 24, הפריצה הראשונה הייתה כשהוא היה בן 15, אנחנו ניסינו כל מיני טיפולים. הוא לא כל הזמן סבל מזה, אבל מדי פעם זה היה חוזר, ואנחנו ניסינו רפואה סינית, אנחנו ניסינו כל מיני דברים, לאן לא הלכנו, איפה לא היינו, אצל כל הפרופסורים, חלקם המליצו על ניתוח, חלקם לא. ואז נדב נסע ללימודים באמסטרדם, וקרתה לו תאונה מאוד קשה, הוא חזר, הוא לא יכל ללכת, הוא הלך על קביים, אם בכלל, הוא שכב ימים במיטה, עם כדורים חזקים מאוד נגד כאבים, ושום דבר לא עזר. ואז החלטנו לעשות את הניתוח, קבענו תאריך, שילמנו, ובמקרה לגמרי פגשנו את איין, ואז קרה משהו מאוד מוזר, מכיוון שתוך יום אחד הוא זרק את הקביים, הוא הפסיק עם הכדורים, ותוך שלושה שבועות, שזה היה משך הטיפול, נדב פשוט עברי מדיסק חולה לגמרי. ראינו את זה ב-MRI, שהדיסק הרוס. נדב קם עברי, עד כדי כך שביום של הניתוח הפרופסור אמר, אין צורך בניתוח. זה לא יאומן. היום נדב באמסטרדם לומד, בריא, ואני מקווה שהוא גם יספר פה את הסיפור שלו, ואין מאושרת ממני. תודה, איין.